מנחת המסוקים שמעל קניוני עזריאלי הפך ליום אחד לזירה נוצצת כסט הצילומים של אתר המולטי ברנדס One Project. אליו נבחרו כפרזנטורים בן זיני, בר ברימר וליאל אלי, פגשנו אותם שם לשיחה ממעוף הציפור. בן נהיה, עזבו את זה שהוא כאילו תותח בתקשורת וזה, הוא נהיה חיית פיטנס. כאילו אני לא אתפלא נגיד אם עוד שנה הוא פתאום יפתח איזה סניף נגיד של מכון כושר, הוא נהיה חיה, ראית אותו? פתאום נהיה חתיך. מה שפרדות עושות לבן אדם. אני חייבת לעבור פרידה רק בשביל להתחתב, את יודעת? בן זיני, מה קורה? מה נשמע? איזה כיף. אנחנו כאן בצילומים למותג One Project, שזה בעצם אתר שמכיל המון המון מותגים. כיף גדול שנבחרתי לו את הפרזנטור, כאילו אמא אני דוגמן, אם לא עד עכשיו מוזיקה, משחק זה, אבל עכשיו אני גם דוגמן, רשמית, תודה. וזה כיף שנבחרתי, וזה כיף להיות כאן, באמת סט מדהים, אתם יכולים לראות את הזירת אגרוף פה, אני על תקן המתאגרף, שאני מאוד מחובר לזה, כי גם בתור ילד הייתי מתאגרף, והביאו לי כזה גם את זה שיש למתאגרפים, של המכות. על מי אתה חושב כשאתה מתאגרף? על קווין, סתם. עכשיו הונשלת מהבנים והבנות וקווין מחליף אותך, איך התחושה? קודם כל אני מאחל המון מאוד בהצלחה, השם מזורחת על כולם. אני שמח שאת יודעת, בסופו של דבר, שנה שעברה, היה גם המון אודישנים, וכולם נבחנו, ביניהם אני בטוח שגם הוא. ובחרו בי, היום בחרו בו, פעם אני, פעם הוא, הכל בסדר, אני באמת רק בהצלחה לכולם, שלכולם תהיה הצלחה. אבל בכל זאת חסמת אותו באינסטגרם, אז כנראה שהשמש לא זורחת על כולם. אין שום קשר ישיר בין הבנים והבנות. לבין סיום הסכם שלי עם הסוכנות שלי, לבין החסימה של קווין רובין. בר ברימר. כן, מה שלומכם? מה קורה? טוב, האמת שיש שמועות שאתה בזוגיות חדשה. אני גם שמעתי על זה היום בבוקר, והופתעתי לגלות שיש לי חברה. איזה כיף לקום בבוקר? מזל טוב, אחי. אז לא, אני לא בזוגיות, לא בזוגיות עם רוטל, וכרגע לא עם אף אחד. אנחנו חברים. חברים, חברים, כאילו כזה בא אליה הביתה, כאילו מה הולך שם? הם מיודדים, לא מעבר. אבל היום גיליתי שיש מעבר, מעניין. נשיקה איתה? לא. זה לא, זה לא שם. איך הילד שלה ושל מנהל? אני לא מכיר אותו. לא מכיר, מה קורה לכם? לא, פשוט אתה יודע, אתה בראיונות הקודמים, אמרת לנו שאתה מעדיף בחורות קצת יותר בוגרות, אוהב אותן מבוגרות, אז אמרתי יורטל. את מבינה, זה צריך לשקול מילים לפני שאומרים משהו. תשתדל לא להתרוע עם נשים מעל גיל 30 שלא נייחס לך. אולי אני אתחיל עם מתחת. אתה יודע, כאילו קווין גם עשה את הפסטיגל שאתה לא, ועכשיו הבנים והבנות, אתה לא מפחד שהוא ככה תופס לך את המשבצת? אז בחיי, אף אחד לא מאיים עליי. אף אחד לא מאיים עליי, אני כל כך בטוח במקום שלי ובמוזיקה שאני עושה, ויאללה, גם הרמתי לשאלה הבאה שאני אכניס, שבקרוב תצא מוזיקה חדשה שאני עובד עליה כבר המון המון זמן, כמה חודשים. רגע, אני רוצה כפיים ברקע, שיר ראשון שלו על טיילור. מה זה? שיר ראשון שלו הולך להיות על טיילור. מאיפה את יודעת? זה גם על טיילור? לא, אבל אני כותב, את יודעת, בסופו של דבר 99% מהשירים בעולם נכתבים על אהבות שלא קראו להם, את יודעת את זה? זה נתון. שיר על אלה איילון. לא יצאתי מאלה איילון, אז כאילו. אתה כאילו בן אדם של שופינג, של קניות. אני אף פעם לא קניתי באינטרנט, זה כאילו סקופ. אף פעם לא עשיתי קניות באינטרנט, אבל מאז, באמת, בלי פרסום עצמו ובלי כלום, מאז שנכנסתי לאתר, אמרו לי, תבחר כמה פריטים כדי שנוכל להלביש אותך. אתר מדהים, כל כך ממשק כיפי, אתה פשוט לוחץ וזה נכנס לסל הקניות שלך וזה מגיע הביתה מהר. תן לי איזה משפט פתיחה ככה. רוצה, נעשה סימולציה, אני ואת? אוקיי, תגידי, לסבתא שלך קוראים רחל? לא, סבתא שלי נפטרה. לא, התחלת אותי, אז בוא נעשה חדש, אוקיי? בוא נעשה חדש, בוא נעשה חדש. אם אני מוצא דבר משותף ביני לבינך, יוצאים לדייט? כן. אוקיי. לדוד שלך קוראים חיים? לא. איזה קטע גם לשלי לא! את מי את בוחרת לקחת הביתה בסוף הערב? את בר ברימר או בן זיני? הייתי אומרת בר, אבל הוא נמוך לי. זה בעיה. אבל הגובה לא קובע, את יודעת. הגובה לא קובע, אבל אני רגילה אליהם, כאילו זה. עכשיו, בן גבוה, אבל... הוא ברשת לי מדי, אז אני צריכה לחשוב על השאלה, לא יודעת. את יכולה לבחור את שניהם, ללכת עם שניהם הביתה. זה גם אפשרי, את יודעת מה? זה כזה ביד ביד. אפשר, הייתי לוקחת את שתיהם. גם הוא כאילו יכול ללמד אותי איך להתאמן, הוא יכול ללמד אותי איך לשחק. אחותי, אני יוצאת מהפגישה איתם, טאלנט. בואו ננסה ככה למצוא לך בחורות, אני אעשה לך חידון קצר עם בנות בביצה, תגיד לי, הייתי יוצא או לא יוצא? יאללה, מגניב. ירדן אדרי. אני שרוף עליה, אבל פחות הטעם שלי, ואני שרוף עליה, מדהימה. אליי, אלון. אני ואליי היינו מאוד קרובים, אבל לא הייתי יוצא איתה. למה זה לא הלך? למה זה לא הלך? לכיוונים רציניים לפחות. זה לא היה רצון מצד שנינו, זה לא... פחות, באופי פחות התחברנו, אני נראית מדהים בעיניי. ליאנה עיון. הם לא מכיר אותה, נראית לי מסקרנת. אלה לי להב. ילדה סופר מדהימה, קצת קטנה, למרות ש... בגיל של טיילור כשהכרת. לא, אני שנה מתחת. יסמין וואלם. וואו, כן. חד משמעית. אתה יודע שלפני דקה הייתי בראיון עם איתי לוי והוא גם רוצה את יסמין וואלם? שיבי, מה זה? הקול שלה, הכל המכלול, כאילו זה 10 מ-10. מי יכבוש את ליבה של יסמין וואלם? בן זיני או איתי לוי? יש לכם פה כזה לסטורי, חצי חצי. אתה
שיר רגע, שיר של איתי, שנדע מי. זכיתי ממא שלי, וקבלי איזה סגירה שזה צולם כאן, נכון איתי? סטף ואיתי הם צילמו כאן. כנראה שזה נועד להיות ואתה ויסמין אמורים להיות כאן. תמיד היה בשבילי.